OMG, פינוק עצמי אלוהי. הנה אנחנו כאן בטקס סליחה, טקס חיבור לגוף, באהבה. תצטרכו מגבת או שתי מגבות גדולות, קערה עם מים בטמפרטורה שנעימה לכם, מגבת קטנה, להשתמש בה לרחוץ את הגוף. במים אפשר לטפטף גם כמה טיפות של שמן שנעים לכם, שמן הטרי, אנחנו השתמשנו בלוונדר הפעם, אפשר יסמין, אפשר כל מיני ריחות שנעימים. מחברת ושמן ניסוי. אז אנחנו נתחיל בכמה נשימות. לחיים, נחמד שיש מים. אנחנו נתחיל בכמה נשימות. ככה להתחבר לגוף. להרגיש ככה את בסיס עמוד השדרה. במעלה עמוד השדרה. אמצע הגב. הראש. נרגיש את האדמה מתחתנו תומכת לתהליך הזה החשוב. אתם יכולים להיות בבית, בחוץ, איפה שנוח לכם. ההמלצה שלנו לעשות את הטקס הזה בעירום, ככה כביום היוולדכן. ואנחנו ממש מתייחסות לגוף שלנו עכשיו כמו תינוק רך, בעדינות, בהקשבה, בחמלה רבה. התרגיל הזה נועד בשביל להתפנות, לפנות מעלינו את המחשבות הטורדניות אולי שמפריעות לנו לאהוב את עצמנו באמת, להאמין שמגיע לנו באמת באמת להתפנק. תהליך ההסרה הזה, הניקיון הזה, יכול להיות מענג. אנחנו יכולים ללמוד ולצמוח גם מתוך שמחה ועונג. לא לשכוח לנשום. אני יכולה לבקש סליחה על דברים ספציפיים, זיכרונות שעולים לי מהעבר שלי. מחשבות שחשבתי על עצמי שלא הועילו לי. מילים ששחררתי לחלל הפנימי שלי שלא היו מתוך אהבה. כל מיני מחשבות שיש לי על הצורה של הגוף שלי, על התפקוד שלו, על איך שהגוף שלי מתפקדת ונוכחת בעולם הזה כפי שהיא כרגע. שימו לב שנוח לכם. כמו תינוקות של מלך.
בנות מלך, נתייחס אלינו כפי שהיינו רוצות שיתייחסו אלינו. מי יפנק אותי אם לא אני? ואני אבקש סליחה, סליחה גוף מתוק, שחשבתי עליך מחשבות כאלה. שאמרתי עליך מילים כאלה. אולי מעשים שעשיתי. הגוף אמר משהו והמיינד אילץ אותו אולי. ויכול להיות שיעלו כל מיני התנגדויות במהלך התבילה הזו. וגם אותם נלטף, גם את ההתנגדויות נלטף. ניתן למים הנעימים לנקות מעלינו כל מה שצריך להמשיך הלאה, כל מה שכבר לא משרת. סליחה גוף, עשיתי כמיטב יכולתי עם הכלים שהיו לי אז בזמנו, ועכשיו אני כאן מסכימה ללמוד מחדש איך להיות בשירות של הגוף המופלא הזה. וכל עיטוף עם המגבת, עם המים הנעימים, מפנה עוד ועוד ועוד מקום לחדש ולרענן. חשוב לנשום, לאפשר לגוף להוציא קולות. איזה מקומות בגוף צריכים עכשיו תשומת לב מטיבה? איזה חלק בי רוצה עכשיו במה, נראות? תהיו יצירתיים גם. מה תומך בי עכשיו? אני לא רק מבקשת סליחה, לוקחת אחריות, אני גם סולחת, אני גם סולח לעצמי, כמה שניתן, לא בכוח. סולח לעצמי על מחשבות שחשבתי, מילים שאמרתי, מעשים שעשיתי שלא היו בהקשבה מלאה לגוף הקדוש הזה. התחלה חדשה עם הגוף הזה שהביא אותנו עד לרגע הזה ממש, שמאפשר לנו לחיות, לנשום,
לפעום. מגיע לי להיות חברה שלי. מגיע לי להיות אהוב של עצמי. אני ראויה לכל הטוב הזה. ואני הולכת להראות לעצמי מה זה. כל האהבה שאולי חסכתי מעצמי, עכשיו יש לי את הזמן להעניק לעצמי אותה. זה הזמן שלי איתי. אנחנו ממליצות לעשות את זה בכמה שפחות בגדים, שיהיה אפשר לגעת גם בכל המקומות הכי הכי אינטימיים, בחזה, בישבן, בעברי המין. אהבה לכל הגוף. לכל הגוף. לנקות, לנקות. סליחה, גוף. אני אוהב אותך. סליחה, גוף. אני אוהבת אותך. עכשיו אני מנקה את בית המקדש. מכינה אותו לכל התפילות. תודה לכפות הרגליים שמחזיקות אותי. האם יש איזה שהם אזורים בגוף שאני נמנעת מלגעת בהם? נמנעת מלאהוב אותם? דווקא שם אני אביא עוד אהבה ועוד אהבה. ואם יש דברים שעולים שאני לא מרגיש שאני יכול לסלוח לעצמי עליהם, אז אני אסלח לעצמי על זה. אני אסלח לעצמי על זה שאני לא יכולה לסלוח כרגע. גם זה בסדר. וככה נראה אם יש עוד מקומות בגוף שרוצים את תשומת לב, מאחורי האוזניים, בין האצבעות של הרגליים, מאחורי הברך, בחריץ של הישבן. בשם השם, גוף קדוש, אלוהי ישראל, סליחה גוף, אני אוהב אותך. תודה, תודה, תודה על זה שאת כאן, גוף נפלאה שלי. אלוהי ישראל, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל,
מלפני אוריאל, מאחורי רפאל. ואם עולים רגשות, כל הרגשות מוזמנים, יש מקום להכל. מגיע לי להתענג, מגיע לי להתפנק, מגיע לי לפנק את עצמי. אני ראויה לפינוק האלוהי הזה. אני שווה את הפינוק האלוהי הזה. איך אני מסתכלת על עצמי כיצירת פאר אלוהית, עם כל מה שזה אומר, בדיוק בדיוק כפי שאני עכשיו. ונשאל את הגוף אם יש עוד מקומות שהוא רוצה ליטוף, ניגוף. לאט לאט נניח את המגבת בצד. ואם דברים עולים במהלך הסשן הזה, אפשר לכתוב במחברת ונעבור ל... נעבור לשמן. ועכשיו ברוח חדשה, בנות ובני מלכים ומלכות, ילדים מפונקים, ילדות מפונקות, נאהב את עצמנו בחושניות. בחגיגת חיים. נחשוב מחשבות טובות על הגוף שלנו. ניגע בידיים, נגיד תודה לידיים, עם הידיים, בחזה, בלב. ניקח את הזמן להתפנק. כמה שאני אוהב אותך גוף שלי. אני צריכה אותך גוף, אנחנו ביחד בזה. תודה, תודה. תודה על הפלא הזה, שנושם ופועם.
אל תחסכו מכם, זה הזמן שלכם איתכם. עם השמן המפנק או הקרם שבחרתם, תיגעו בכל מקום שרוצה, בצוואר, בפנים, באברי המין, בחזה, בישבן. מגיע לי, מגיע לך גוף. בית מקדש ייחודי וחד פעמי. תודה שאתה מכיל וסולח ונמצא פה שוב ושוב ושוב כל רגע. אם יש לכם מראה לידכם, אפשר גם להסתכל במראה ולאהוב דרך המראה. ואם אין, אפשר לעצום עיניים ולהתבונן על עצמכם מהצד ופשוט להתמוגג מכל האהבה החושנית הזאת. מגיע לי ומגיע לי. כל כך מגיע לי שזה מגיע עד אליי. כל כך מגיע לי שאני מביאה את זה לעצמי. אין גבול לאהבה שאני יכולה לרכוש לעצמי. לאט לאט אתם יכולים להמשיך או לחזור למגבת, אם עולים עוד דברים שרוצים סליחה, לחזור למחברת. זהו טקס אינסופי שיכול לקרות בכל רגע שתחליטו. אפשר לסיים בחיבוק, אפשר לסיים בשכיבה. סליחה גוף. אני אוהבת אותך גוף. תודה, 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 תודה. תודה שאתה תמיד כאן ועכשיו. OMG. פינוק עצמי אלוהי.